אז אני באמת שמחה להיות פה הערב, גם עם כל האנשים שאיתנו בזום וכל האנשים שצופים בנו דרך הפייסבוק. אז באמת אנחנו הולכים לדבר בשעה הקרובה על ההשפעות של מיינדפולנס על המוח, אבל לפני זה אני רוצה קצת לספר לכם על המרכז שלנו, כדי שתדעו ככה מאיפה אני מגיעה ומה אני עושה. אז כמו ששיר אמרה, אני עובדת במרכז לחקר מוח, שנקרא מרכז סגור למוח ותודעה, שהוא חלק מבית הספר לפסיכולוגיה במרכז הבינתחומי בהרצליה, והמרכז שלנו עושה שלושה דברים עיקריים. הדבר הראשון זה לעשות חקר מוח, כי אנחנו בכל זאת מרכז מחקרי, אנחנו באקדמיה, יש לנו מעבדה, מגיעים אלינו נבדקים, אנחנו מחברים אותם לכל מיני מכשירים שמודדים את פעילות המוח שלהם, וכל מיני מדדים פיזיולוגיים שמגיעים מהגוף, ואנחנו מנסים ללמוד יותר על המוח האנושי, כשהשאלה שמעניינת אותנו, היא השאלה איך אנחנו באופן מכוון יכולים לשמור על המוח שלנו בריא, לאורך כמה שיותר זמן, מתוך הבנה שהמוח והגוף והתודעה הם שלושה דברים שקשורים אחד לשני, וכשאנחנו בעצם שומרים על המוח בריא, אנחנו שומרים על התודעה שלנו בריאה, ועל הגוף שלנו בריא, והשאלה הזאת היא שאלה מאוד חשובה, בעיקר עכשיו עם כל מה שקורה מסביבנו וכל המתח ואי ודאות שאנחנו נחשפים אליהם, אז כשיש לנו מוח בריא ותודעה בריאה, אנחנו יותר חסינים, אנחנו יודעים לנהל סטרס ורגשות בצורה יותר טובה, וזה תומך בבריאות שלנו. אז זה סוג המחקרים שאנחנו עושים, ואחד הכלים העיקריים שאנחנו חוקרים ככלי לטיפוח המוח זה התרגול של המיינדפולנס, שעליו אנחנו נדבר היום. הדבר השני שאנחנו עושים זה פעילות חינוכית, כי אנחנו חושבים שידע מחקר מוח ותרגולים מהעולם של המיינדפולנס הם דברים שאפשר להשתמש בהם בשביל להפוך בתי ספר לסביבות שעוזרות לטפח את המוח ולצמוח ולסגשג, גם תלמידים ותלמידות, אבל גם מורים ומורות. אז יש לנו תוכנית שנקראת תוכנית בית ספר סגול, ובמסגרת התוכנית הזאת אנחנו בעצם עובדים עם בתי ספר בשיתוף פעולה לאורך 3 שנים, ומטמיעים בתוך בתי הספר תכנים מהעולם של חקר מוח, מהעולם של מיינדפולנס, ומהעולם של למידה חברתית רגשית. שוב פעם, מתוך הבנה שבית ספר זה מקום מצוין לעזור לאנשים לרכוש כלים שיעזרו להם להתפתח בצורה יותר טובה. והדבר האחרון שאנחנו עושים זה עבודה, הרבה עבודה מול הקהל הרחב, בשביל להפיץ ידע ולהפיץ את הכלים של התרגול. שוב פעם, מתוך איזושהי אחריות שלנו כמדענים, לקחת את הידע שאנחנו צוברים על המוח, ולדאוג שהוא לא יישאר במעבדה ובאקדמיה, אלא שהוא יצא החוצה לכמה שיותר אנשים. הידע על המוח עוזר לאנשים להכיר את עצמם יותר טוב, עוזר להם לקבל החלטות יותר מושכלות לגבי הבריאות שלהם ואורך החיים שלהם, וגם נותן להם הרבה מוטיבציה לנהל אורח חיים בריא, וזה חלק מהמטרה של ההרצאה הזאת, זה באמת לתת לכם מוטיבציה להקדיש זמן לתרגול, מתוך הבנה שאתם יודעים, זה לא צ'ופר וזה לא בונוס, היום זה ממש הכרח המציאות, אם אנחנו רוצים לשמור על המוח שלנו בריא. אז זה המרכז שלנו, אנחנו נמצאים בפייסבוק, אז אם אתם רוצים לקרוא עוד על מה שאנחנו עושים, אתם יכולים פשוט לחפש בפייסבוק, מרכז סגול למוח ותודעה, או תוכנית בית ספר סגול, או מכון מודע, שזה המכון אצלנו שמכשיר מדריכי מיינדפולנס, זה, אתם יכולים לבוא ולקרוא לנו ולהצטרף לפעילויות שלנו. אז עכשיו אנחנו נתחיל, אני רק אגיד כמו שכתבתי, שאני תוך כדי זה שאני מדברת, אתם יכולים לכתוב לי שאלות, ואני אענה עליהן תוך כדי השיחה. אני מעדיפה שלא תעשו את זה ב-Q&A, אלא שתעשו את זה בצ'אט, כי הצ'אט אני רואה אותו מולי כל הזמן, וה-Q&A בשביל לראות אותו אני צריכה כל הזמן לעבור למסך אחר, אז אם אתם יכולים בצ'אט זה יהיה עדיף. וזהו, אנחנו מתחילים. והשאלה הראשונה שאנחנו צריכים לשאול, שקצת התייחסתי אליה, היא למה כל כך חשוב לטפח את המוח והתודעה, בעיקר בעולם של היום. כי זה ברור שתמיד, מהרגע שבו בני אדם הופיעו על פני כדור הארץ, כמובן היה להם מוח והייתה להם תודעה, והיה חשוב לטפח את המוח והתודעה, אבל אנחנו שואלים למה דווקא היום בעולם המודרני הדבר הזה הופך להיות צורך מאוד מאוד דחוף. אז בואו קודם כל נסכים שלעולם המודרני יש הרבה יתרונות. הנה לדוגמה, יש עכשיו מגפה עולמית, כולנו סגורים בבתים, ובכל זאת אנחנו מסוגלים לדבר אחד עם השני, לתקשר אחד עם השני, לראות אחד את השני,
בגלל שיש לנו טכנולוגיית מחשבים שהביאה לנו את האינטרנט ומכשירים סלולריים וכולי, יש לנו נגישות מדהימה לידע היום, לא משנה איפה אתם נמצאים בעולם מבחינה גיאוגרפית, כל עוד יש לידכם מחשב עם חיבור לאינטרנט, יש לכם גישה מדהימה לידע שפעם אף אחד לא היה מדמיין שדבר כזה יכול להיות קיים. יש לנו רפואה מודרנית, שאני מאוד מקווה שהיא תעזור לנו לצאת מהבלגן שנכנסנו אליו. אז באמת אנחנו צריכים להגיד תודה שאנחנו חיים בעולם כזה. וגם העולם המודרני והרפואה המודרנית אפשרו לנו בעצם להאריך את תוחלת החיים באופן מאוד משמעותי. היום אנשים באופן די סטנדרטי חוצים את גיל 80, ואני קראתי איזושהי הערכה שילדים שנולדים היום, בגלל הרפואה המודרנית, הצליחו אפילו להגיע לגיל 120 בצורה די שגרתית, וזה לא יחשב למשהו נורא נורא מיוחד. יחד עם זאת, אנחנו לא רוצים רק להגיע לגיל מבוגר, אנחנו רוצים להגיע לגיל מבוגר באיכות חיים טובה, עם מוח צלול שמתפקד, וזאת אחת הסיבות למה אנחנו צריכים לשמור על המוח שלנו היום. כי אם פעם המוח שלנו היה צריך לשרת אותנו 60-70 שנה גג, היום הוא צריך להחזיק עד גיל 80 ועד גיל 90 ועד גיל 100, אנחנו צריכים לעזור לו לעשות את זה. דבר נוסף, ופה אני ככה כבר עוברת לנושא החסרונות, עם כל היתרונות של העולם המודרני, יש לו גם חסרונות. אחד החסרונות העיקריים זה שהעולם הזה מייצר לנו המון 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 סטרס ולחץ ומתח, לא רק בזמנים של מגפה עולמית, אלא גם בזמני שגרה, לכולנו יש הרבה מאוד דאגות שקשורות למשפחה ולפרנסה ולבריאות. כולנו מנהלים המון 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 משימות במקביל ונמצאים באיזשהו מצב מתמיד של מולטיטאסקינג, סדר היום שלנו מאוד עמוס, כן, זה קצב החיים בעולם המודרני, ובנוסף לזה יש לנו גם מכשירים ניידים, שזה מכשירים ניידים הם מכשירים נפלאים, אבל הם גם כן מוסיפים ללחץ, כי בזכות, או אני אגיד זה לא בזכות, זה בגלל המכשירים האלה, אנחנו כל הזמן מחוברים, ובכל רגע נתון יכולים לשלוח לנו הודעות ולהתפרץ לתוך המרחב האישי שלנו. וככה הגבולות היום בין עבודה למשפחה הולכים ומתשתשים, שוב פעם, כי אנחנו כל הזמן מחוברים למכשירים האלה וכל הזמן זמינים. ואני רוצה להראות לכם תמונה, בעצם שתי תמונות, שאני חושבת שימחישו בצורה הכי טובה את מה שאמרתי עכשיו. שתי התמונות האלה צולמו בדיוק באותו מקום, בהפרש של 8 שנים. אז התמונה הזאת משנת 2005. קשה קצת לראות איפה היא צולמה, אבל זאת כיכר סן פטרוס בוותיקן, ברומא, בימים שבהם אין קורונה ומותר להצטופף. זה בעצם ערב חג המולד, ואתם רואים פה הרבה מאמינים נוצרים, קתולים, שמגיעים לכיכר ומחכים שהאפיפיור יצא למרפסת, ייתן להם את הברכה שלו, זה רגע מאוד מרגש בחייהם של אותם קתולים אדוקים, והם עומדים ככה בציפייה, נושאים את העיניים לכיוון המרפסת, והם מחכים שהדבר הנפלא הזה יקרה, זו חוויה רוחנית מאוד משמעותית בשבילם. והנה אותו מקום, בפער של בסך הכל 8 שנים, אותו תאריך, ערב חג המולד, ואתם רואים שוב פעם קבוצה מאוד גדולה של מאמינים קתולים אדוקים, ואני חושבת ש... התמונה הזאת ממחישה מאוד יפה, עד כמה העולם שלנו השתנה, כן? תחשבו שהאייפון הראשון יצא בשנת 2007, אז עברו מאז 12 שנה, והעולם שלנו השתנה בצורה בלתי רגילה. אני חושבת שאם אנחנו מסתכלים על שתי התמונות האלה, אותם אנשים ב-2005 כנראה הרבה יותר נהנים מהחוויה, והרבה יותר נמצאים בחוויה, כי האנשים בשנת 2013, הם אמנם מנסים להקשיב לאפיפיור, אבל הם יותר עסוקים בלתפוס את הזווית הכי טובה לצילום, כדי שתצא להם התמונה הכי טובה, כדי שהם יוכלו לעלות לפייסבוק או לאינסטגרם ולקבל הכי הרבה לייקים. ואני חושבת שזה כל הסיפור, בסדר? זה שאנחנו היום באמת בעולם מאוד עמוס, מלא גירויים שמצליחים את דעתנו, זה משהו שצריך לתת עליו את הדעת. אז אם אנחנו רוצים באמת להתמודד בהצלחה עם העולם המודרני, על כל החסרונות שלו, אנחנו צריכים, וזה מאוד מאוד חשוב, שנפסיק לקחת את המוח שלנו ואת התודעה שלנו כמובנים מעליהם. זאת אומרת, כאילו לצאת מנקודת הנחה שהם תמיד יהיו שם ותמיד ילוו אותנו בצורה טובה ובריאה. ואנחנו צריכים להתחיל באמת באופן מכוון ואקטיבי לטפח את המוח ולטפח את התודעה. ופה אני אגיד שבעצם היום לכולנו ברור שצריך לעשות פעילות גופנית
ולאכול אוכל בריא כדי שהגוף שלנו יהיה בריא, היום אף אחד לא מתווכח על זה. אנחנו לא תמיד עושים את זה, אבל אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לעשות את זה, והרבה מאיתנו באמת מפנים זמן ביום בשביל ללכת לחדר כושר, או לצאת לריצה, או לרכב על אופניים, או לשחות, לא משנה, כל פעילות גופנית. ואת אותו דפוס מחשבה אנחנו צריכים ללמוד לייצר לגבי המוח שלנו. כשם שאנחנו יודעים שצריך להשקיע ולשמור על הגוף שלנו בריא, אנחנו צריכים להבין שצריך להשקיע גם ולשמור על המוח שלנו בריא, גם המוח שלנו צריך חדר כושר, גם המוח שלנו צריך איזשהו סוג של אימון בשביל לחזק אותו, ואז כמובן נשאל את השאלה, איך עושים את זה? איך לטפח את הגוף אנחנו יודעים, עושים ספורט, אוכלים בריא. איך אנחנו מטפחים את המוח? ופה בעצם חקר המוח נכנס לתמונה, זה התפקיד שלנו כחוקרי מוח לענות על השאלה החשובה הזאת, ואנחנו בעצם היום נמצאים ממש בעיצומה של מהפכה, שנקראת מהפכת המוח. אני אגיד שעד שנת 1990, התחום של חקר מוח היה קיים כתחום מדעי, אבל הוא היה תחום יחסית קטן, לא היו שם המון המון חוקרים, ולא נעשו שם פרויקטים מאוד מאוד גדולים. וב-1990, הנשיא ג'ורג' בוש בארצות הברית הכריז על מה שנקרא העשור של המוח, והוא בעצם החליט שבין השנים 1990 ל-1999, הממשל בארצות הברית הולך להשקיע מיליארדים של דולרים בשביל לקדם את התחום של חקר מוח, כי זה היה נראה לו לא סביר שאנחנו, שהצלחנו לנחות על הירח ולפענח את הגנום האנושי, לא יודעים כמעט כלום לגבי המוח האנושי, זה הייתה בעצם איזושהי חזית מדעית שעוד היה צריך לכבוש אותה. אז הוא הכריז על הפרויקט הזה, וכתוצאה מזה התחילו לצוץ כמו פטריות אחרי הגשם, עוד המון המון פרויקטים שחלקם אתם רואים פה בשקף, הרבה מהם בארצות הברית, הרבה מהם באירופה, ישראל מעורבת בהרבה מהפרויקטים האלה, שהמטרה של כל הפרויקטים האלה זה באמת לקדם את ההבנה שלנו לגבי המוח האנושי, כדי שנוכל באמת להתחיל לשאול שאלות, כמו איך אנחנו שומרים על המוח שלנו בריא, ולכן גם על התודעה שלנו בריאה. אחד הדברים הכי חשובים שקרו בגלל אותה מהפכת מוח, זה הופעה של טכנולוגיות מאוד מתקדמות, כלי מחקר מאוד מתקדמים, שמאפשרים לנו היום בעצם בזמן אמת, להסתכל על המוח האנושי, כשהבן אדם ער ומתנהג, ואפשר לדבר איתו, ואפשר לבקש ממנו לבצע כל מיני מטלות, ואפשר לחשוף אותו לכל מיני גירויים, אפשר להראות לו תמונות, אפשר להראות לו סרטים, אפשר להשמיע לו צלילים. אז למשל, אחד המכשירים האלה, זה מכשיר שאני בטוחה שכולכם מכירים, מכשיר שנקרא FMRI. זה מכשיר שהרבה שנים משתמשים בו גם ברפואה לצורך אבחון של מחלות, אבל החל מתחילת שנות ה-90 הוא חדר בצורה מאוד חזקה לחקר מוח, וב-FMRI אני בעצם מכניסה את הבן אדם פנימה לתוך המכשיר, המכשיר זה בעצם סורק מוחי, והסורק המוחי הזה נותן לי תמונה של המוח, שיכולה להיות גם תמונה של המבנה, איך המוח נראה מבחינת האנטומיה שלו, אבל גם תמונה של התפקוד, אתם רואים את המוחות שיש להם מין מפות צבעוניות כאלה, זה בעצם אזורים שאני בזמן אמת יכולה לראות אם הם עובדים יותר או עובדים פחות, כשהבן אדם עושה משהו בתוך הסורק, ושוב, מה הוא יכול לעשות שם לפנים? כל מה שאני אבקש ממנו. הוא יכול לשחק משחקי מחשב, הוא יכול לראות סרטים, הוא יכול להקשיב למוזיקה, והוא יכול גם לעשות תרגול של מיינדפולנס, אוקיי? המכשיר השני שאתם רואים למטה עם התינוקת החמודה הזאת, זה מכשיר שנקרא EEG. EEG הוא לא מכשיר חדש, הוא קיים כבר, עוד מעט כבר 100 שנה, אבל בשנים האחרונות מאוד מאוד התפתח מבחינה טכנולוגית, וה-EEG זה בעצם רשת של אלקטרודות שאני מניחה על הפרקפת, והן קולטות באופן ישיר פעילות חשמלית של המוח, וגם שם אני יכולה לייצר בעצם מפות של פעילות מוחית. עכשיו, המכשירים האלה הם לא מסוכנים, הם לא מחייבים, הם לא פולשניים, ולכן אין שום בעיה להשתמש בהם, גם על ילדים מאוד מאוד קטנים, בגלל זה שמתי ככה תמונה של תינוקת, שתראו עד כמה הדבר הזה הוא בטוח לשימוש. ובאמת בזכות המכשירים האלה, אנחנו היום כבר, הייתי אומרת, עברנו את מהפכת המוח, אנחנו נמצאים היום במה שאני קוראת לו מהפכת התודעה. ומה זה אומר מהפכת התודעה? זה אומר שאני עכשיו יכולה להתחיל לשאול שאלות, לא רק על המוח ברמה הביולוגית, לא רק שאלות כמו מה זה תא מוח, ואיך הוא עובד ואיך הוא מייצר סיגנל חשמלי, אלא אני יכולה לשאול כבר שאלות על איך המוח מייצר את התודעה, איך הביולוגיה שלנו מייצרת את העולם הפסיכולוגי שלנו ואת העולם המנטלי שלנו, אוקיי? אז אני לוקחת את הבן אדם, מכניסה אותו לתוך הסורק המוחי, נותנת לו לבצע איזושהי מטלה, הסורק נותן לי תמונה של פעילות המוח, שזה המדד הביולוגי,
ובאותו זמן אני יכולה לדבר עם הבן אדם, והוא יכול לספר לי מה עובר לו בתוך הראש, על מה הוא חושב, מה הוא מרגיש, וככה יש לי נגישות בעצם לתודעה שלו, ואני יכולה לחבר בין המוח לבין התודעה, בין הביולוגיה לבין הפסיכולוגיה, ובאמת להתחיל לשאול שאלות על תחומים שפעם לא יכולנו לחקור אותם, כמו התנהגות חברתית, כמו קשב, כמו תהליכים של קבלת החלטות, זיכרון ולמידה, אמפתיה, התנהגות חברתית, התנהגות מוסרית, כל הדברים המאוד מעניינים שהיום יש לנו נגישות אליהם. ואני רק אגיד שמהפכת התודעה זה מה שאפשר בעצם את, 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 את ההפיכה של מיינדפולנס לאיזשהו תחום מחקר לגיטימי, נדבר על זה קצת יותר לקראת סוף המפגש. אז בזכות אותם מחקרי מוח, אני רוצה לדבר איתכם בקצרה על בעצם שלוש תובנות גדולות שאומרות לנו משהו על איך אנחנו יכולים לשמור על המוח שלנו בריא, ואז אנחנו נחבר את כל התובנות האלה בעצם לתרגול של המיינדפולנס. אז התובנה הראשונה, התובנה שהמוחות שלנו פלסטיים. ומה זה אומר שהמוחות שלנו פלסטיים? זה אומר שהמוחות שלנו משתנים בתגובה להתנסויות ולאימון. זאת אומרת, החוויות שאנחנו עוברים במהלך החיים משפיעות עלינו כמובן מבחינה פסיכולוגית, אבל ההשפעה היא לא רק ברמה הפסיכולוגית, אלא ההשפעה יכולה להיות ממש ברמה המוחית, והחוויות האלה יכולות לשנות את האופן שבו המוח שלנו בנוי, ואת האופן שבו המוח שלנו מתפקד. ומה שחשוב פה, בקשר למיינדפולנס, זה שאנחנו מבינים היום שהמוח משתנה לא רק בתגובה לגירויים שבאים מבחוץ, אלא הוא משתנה גם בתגובה לתהליכים מנטליים פנימיים. זאת אומרת שהרגשות שלי והמחשבות שלי והזיכרונות שלי, שאלה אירועים פסיכולוגיים מנטליים, יכולים לשנות ממש את מבנה המוח, יכולים להשפיע על הביולוגיה, על הביולוגיה של המוח שלי. זאת אמירה שהיא די מדהימה, ורק בשנים האחרונות אנחנו באמת מבינים אותה, ושוב, הרבה מההבנה הזאת באה ממחקרים על מיינדפולנס, כי אם תחשבו על מה זה מיינדפולנס או מה זה מדיטציה. מדיטציה זה אימון מנטלי לחלוטין, הבן אדם יושב, עוצם עיניים, מפנה את הקשב פנימה, ומתחיל לשים לב לכל מיני דברים שעולים לו בתודעה, כן? אז שוב, זה תרגול פסיכולוגי, זה תרגול מנטלי, והנה כל המחקרים מראים שכשהבן אדם יושב ועושה את האימון התודעתי הזה, המוח שלו משתנה בתגובה ומשתנה לכיוונים טובים. אוקיי? שוב, בסוף ככה אני אתן לכם דוגמאות למחקרים ספציפיים, אבל זה ברור לנו היום שכשאנחנו עובדים עם העולם הפנימי שלנו, אנחנו מחזקים את עצמנו לא רק ברמה הפסיכולוגית והתודעתית, אלא גם ברמה המוחית, הביולוגית. עכשיו, הדבר הזה הוא חשוב, כי כמו שאתם יודעים, והנה אנחנו מקבלים עכשיו הדגמה בזמן אמת, על העולם החיצוני אנחנו לא שולטים. נדמה לנו שיש לנו שליטה במה שקורה לנו בחוץ, אבל זאת אשליה. כמו שאתם רואים עכשיו, הנה יש מגפה, יש וירוס, כולנו חייבים להסתגר בבתים, אין לנו שום יכולת לשנות את המצב, אלא אם כן אנחנו רופאים שחוקרים וירוסים, אבל רובנו לא רופאים שחוקרים וירוסים, אז כרגע אין לנו יכולת לשנות את המצב, אנחנו לא יודעים מתי זה ייגמר, אנחנו בחוסר ודאות, ואל מול עולם כזה, אם אנחנו נעבוד על תהליכים מנטליים שעוזרים לנו להתמודד עם סטרס ועם אי-וודאות ועם רגשות לא נעימים, אנחנו נוכל לחזק את עצמנו, שוב לא רק ברמה הפסיכולוגית, אלא גם בעצם ברמה המוחית, אוקיי? וזה בגלל הפלסטיות של המוח, בגלל זה שהוא משתנה. זאת תובנה אחת שהיא מאוד חשובה. התובנה השנייה זה שהמוח בעצם כל הזמן מדבר עם הגוף, וגם הגוף מדבר עם המוח. אנחנו יודעים היום שיש לנו הרבה קשרים דו-כיווניים בין מערכות מוחיות לבין מערכות גופניות. פעם ההנחה הייתה שהקשר הזה הוא חד-כיווני. זאת אומרת, המוח מדבר עם הגוף, המוח יכול להשפיע על תהליכים גופניים, אבל תהליכים גופניים לא יכולים להשפיע על פעילות המוח. היום הרבה מאוד מחקרים ברור לנו שהקשרים הם דו-כיווניים, ושכשם שהמוח משפיע על הגוף, גם הגוף יכול להשפיע על תפקוד המוח בצורה מאוד חזקה. אתם לכם פה כמה דוגמאות, אני לא אתייחס לכולן, אבל למשל אנחנו יודעים היום שמערכת החיסון שלנו יכולה להשפיע על איך שהמוח מתפקד. אנחנו יודעים היום שהמיקרוביום, חיידקי המעיים שלנו, יכולים להשפיע על איך שהמוח שלנו מתפקד. אנחנו מדברים היום הרבה על מה שנקרא אינטרוספציה. אינטרוספציה זה בעצם התחושות שבאות מהאיברים הפנימיים של הגוף. אז למשל, אם אני עכשיו באיזשהו סוג של מתח או לחץ, אז הלב שלי יתחיל לדפוק מהר, והבטן שלי תתכווץ, ויכול להיות שאני אתחיל לנשום מהר, אולי אני ארגיש איזשהו מחנק בגרון. כל התחושות האלה נקראות בשם הכולל אינטרוספציה, והמוח כל הזמן אוסף את המידע הזה, ומשתמש בו בשביל לדעת מה המצב הפסיכולוגי שלי כרגע. ואנחנו יודעים שככל שאנשים יותר
מודעים לגוף שלהם, ככל שאנשים יותר שמים לב לתחושות גופניות, זאת אומרת, ככל שיש למוח יותר מידע אינטרוספטיבי, ככה הם יותר טובים בלראות את הרגשות שלהם, בלהיות מודעים יותר לעצמם, בלבסס רגשות, בלהפחית סטרס, ולכן המודעות לגוף זה משהו מאוד חשוב, ופה שוב אני אגיד בכוכבית, שאחד הדברים העיקריים שתרגול מיינדפולנס עושה, לפחות חלק מתרגולי המיינדפולנס, זה באמת לשפר את המודעות לגוף, כי בהרבה מתרגולי המיינדפולנס אנחנו מפנים קשב פנימה, ומתחילים לשים לב לכל מיני תחושות שביום יום בדרך כלל יש לנו נטייה להתעלם מהן. אז הגוף הוא בדרך כלל, הוא בהחלט כלי שאפשר להשתמש בו בשביל לשמור על המוח פה. בסדר? אז אמרנו, המוח הוא פלסטי, קשרים דו-כיווניים בין המוח לגוף מאוד מאוד חשובים, והתובנה השלישית היא התובנה שאנחנו יצורים חברתיים. מה זה אומר שאנחנו יצורים חברתיים? זה אומר שכבר כשאנחנו נולדים, יש לנו מערכות מוחיות שלמות, שהתפקיד שלהן זה להפוך אותנו ליצורים שמחפשים חברה, שיודעים איך להתנהל בחברה, שיש להם כישורים חברתיים מאוד מורכבים, כמו יכולות של תקשורת, בין אם זה תקשורת מילולית ולא מילולית, יכולות כמו היכולת לזהות מה בן אדם אחר מרגיש, על מה הוא חושב, למה הוא עושה את מה שהוא עושה, כן, להכניס את עצמנו לראש של מישהו אחר, להרגיש כלפיו אמפתיה, לרצות לעזור לו, כל היכולות האלה הן יכולות חברתיות. אנחנו לפעמים לוקחים אותן כמובנות מעליהן, כי שוב פעם אנחנו נולדים והמוח שלנו כאילו באופן טבעי מייצר את היכולות האלה, והם אנחנו מבינים שני דברים חשובים. א', היכולות האלה זקוקות לטיפוח. זאת אומרת, למרות שכולנו נולדים בשביל להיות יצורים חברתיים, שוב, בהנחה שהכל תקין ואין איזושהי בעיה במוח, כולנו בעצם נולדים להיות יצורים חברתיים, אבל זה משהו שצריך לפתח אותו תוך כדי ההתבגרות שלנו, ולכן אי אפשר להניח שהנטיות החברתיות שלנו יופיעו מעליהן, אבל זה משהו שצריך ללמוד אותו ולהשקיע בו, אוקיי? כבר מגיל מאוד מאוד צעיר. זה דבר אחד, צריך לטפח את היכולות החברתיות. ודבר שני, שכשאנחנו מטפחים את היכולות החברתיות, שוב פעם, בעיקר יכולות של אמפתיה ואדיבות וחמלה כלפי אחרים, הדבר הזה מאוד מאוד תורם לבריאות מוחית. כשאנחנו עוזרים לאנשים אחרים, כשאנחנו מפגינים נדיבות וחמלה ואמפתיה, מופעלים אצלנו במוח אזורים שגורמים לנו להרגיש טוב, מופרשים אצלנו במוח כל מיני הורמונים ששומרים על בריאות המוח וכו'. אז הנטייה לעזור לאחרים בעצם גם עוזרת לנו, זה כמובן איזשהו מנגנון ביולוגי, שהתפקיד שלו זה לוודא שאנחנו נעזור אחד לשני, כדי שנהיה קבוצה חברתית מגובשת, כי לקבוצה חברתית מגובשת כמובן יש כוח, זה תורם להישרדות שלנו. אז אלה בעצם שלושת התובנות הגדולות שיצאו מחקר המוח, וסביב התובנות האלה היום יש מה שנקרא המדע של הרווחה הנפשית, The Science of Well-Being, שזה ממש חוקרי מוח שמקדישים את כל המחקר שלהם לשאלות שקשורות לרווחה נפשית, ולאיך אנחנו יכולים לטפח את המוח ולטפח את התודעה. אחד מהחוקרים האלה הוא חוקר בשם ריצ'י דיווידסון, שאני תכף אזכיר אותו, והוא אמר משפט שאני מאוד מאוד אוהבת, הוא אמר, you can change your brain by changing your mind. ומה שהוא וחוקרים אחרים טוענים, זה שרווחה נפשית, כן, היכולת שלנו להיות ברווחה נפשית, ב-well-being, זה לא משהו שאו שיש לנו או שאין לנו, אלא זה שזכיר, זה איזושהי מיומנות שאנחנו יכולים ללמוד אותה. אם אנחנו נרכוש כל מיני כלים, אנחנו נוכל להעלות עוד ועוד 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 את הרווחה הנפשית שלנו, ועל ידי זה שנעלה את הרווחה הנפשית שלנו ונשמור על התודעה שלנו, בעצם נשמור על בריאות המוח. איך עושים את זה? מטפחים יכולות של קשב וויסות עצמי, מטפחים יכולות של מודעות לגוף ועבודה עם הגוף, ומטפחים רגשות חיוביים כלפי העצמי והאחר. והיום אנחנו בעצם מדברים על ארבעה יסודות עיקריים של רווחה נפשית מהמבט של חקר המוח, כן? שאנחנו משתמשים בכל הכלים האלה, קשב וויסות עצמי, עבודה עם הגוף, טיפוח של רגשות חיוביים, מה אנחנו בעצם מחזקים בתוך המוח, איזה מערכות, אנחנו מחזקים ארבע תשתיות, ארבעה יסודות מוחיים. היסוד הראשון זה עמידות או חוסן, וזאת היכולת להתאושש במהירות מאירועים שליליים, ושוב פעם, לא צריך לדבר יותר מדי, מה שקורה מסביבנו בשבועות האחרונים, ממחיש עד כמה היכולת הזאת היא חשובה, אוקיי? אז עמידות, היכולת להתאושש מאירועים שליליים, הגישה שלנו כלפי העולם, בסדר? היכולת שלנו להזכיר לעצמנו כל הזמן שקורים מסביבנו המון המון דברים טובים,
ולמה זה חשוב? כי המוח שלנו, שוב פעם, ממקום הישרדותי, יש לו נטייה טבעית להתעסק עם הדברים הרעים והשליליים. הקשב שלנו באופן מאוד אוטומטי נמשך לדברים רעים ושליליים, ונורא אוהב להתעסק איתם. יש לנו נטייה קצת להתעלם מכל הטוב שסביבנו. ולכן היום אנחנו מבינים שצריך באופן מכוון קצת לעבוד על ההטיית קשב הזאת, ולהזכיר לעצמנו שעם כל הדברים הרעים שקורים, יש גם דברים טובים, ואם אנחנו נשים לב לדברים הטובים ונוקיר עליהם תודה, זה יכול לעזור לנו. אוקיי? זה הגישה שלנו כלפי העולם. כל הנושא של הנטיות החברתיות שדיברנו עליהן, כבר אמרתי, כשאנחנו עוזרים לאנשים אחרים, אז מופעלים במוח שלנו הרבה מאוד אזורים שגורמים לנו עצמנו לרגשות חיוביים, ויש ממש מחקרים שמראים שהדרך הכי מהירה להפעיל רשתות מוחיות שקשורות לרגשות חיוביים, כמו אהבה ואושר ושמחה, שאלה רגשות שאנחנו רוצים שיהיו לנו, הדרך הכי יעילה להפעיל את המעגלים האלה, זה לעזור לאנשים אחרים. כל מיני סוגים של עזרה, בין אם זה לתרום כסף, בין אם זה לעשות מעשים של נדיבות וכולי. הנושא של קשב, הרבה מחקרים מראים שכשאנחנו יותר טובים בלנהל את הקשב שלנו, זאת אומרת שכשהקשב שלנו פחות קופצני, פחות נגנב באופן אוטומטי לכל מיני גירויים שסביבנו, הוא מנוהל בצורה יותר טובה, בצורה או מנוהל כך שאנחנו בוחרים לאן אנחנו רוצים להפנות את הקשב שלנו, זה מאוד מאוד תורם לרווחה הנפשית שלנו, בסדר? כשהקשב כל הזמן נזרק החוצה בלי שאנחנו שולטים בזה, זה מאוד מעייף את המוח וזה גורם לנו לסטרס. ולכן יכולות של ניהול קשב הן בהחלט יכולות שתורמות לרווחה נפשית. עכשיו, אם נחזור רגע למה שאמרתי, שהמוחות שלנו הם פלסטיים, והנה יש לנו פה ארבעה יסודות שעוזרים לרווחה נפשית, וכל אחד מהיסודות האלה תלוי באיזשהו מעגל מוחי ספציפי. אם המוח הוא פלסטי, זה אומר שאנחנו יכולים לאמן את המעגלים האלה ולחזק את אותם ארבעה יסודות של רווחה נפשית. ולשמחתנו, יש היום המון מחקרים שבאמת מראים שאחת הדרכים הכי יעילות לטפח את אותם יסודות, זה לתרגל מיינדפולנס. כי מיינדפולנס עובד על מעגלים מוחיים שקשורים לעמידות, מיינדפולנס עובד על מעגלים מוחיים שקשורים לרגשות חיוביים ולעזרה לזולת, מיינדפולנס בוודאי ובוודאי עובד על מערכות של קשב, כי זה תרגול קשבי. אז אנחנו בעצם מתרגלים מיינדפולנס, אנחנו מתרגלים את כל היסודות האלה. יש שם כוכבית, כדי שאני אזכור להגיד, שלתרגל מיינדפולנס זה משהו שצריך לעשות כל הזמן. זאת אומרת, אם אנחנו מתייחסים למיינדפולנס כסוג של אימון מנטלי או אימון של המוח, אז אנחנו מבינים שהמוח הוא כמו שריר, ושריר שלא מאמנים אותו, לאט לאט הולך ונחלש. אז כמו שאנחנו צריכים להקפיד על פעילות גופנית באופן שוטף, כדי לשמור על הגוף שלנו בריא, גם התרגול של המיינדפולנס זה משהו שאנחנו צריכים ללמוד לשלב ביום יום שלנו, בצורה שוטפת. זה לא שאם עכשיו עשיתי קורס מיינדפולנס של 8 שבועות, עברו 8 שבועות, זהו, המוח שלי עכשיו חזק, אני לא צריך לתרגל אותו יותר, בסדר? וכל המחקרים מראים שככל שמתרגלים יותר וככל ששומרים על שגרה קבועה של תרגול, ככה האפקטים הופכים להיות יותר חזקים. החדשות הטובות הן שלא צריך לתרגל 10 שעות ביום, לא צריך להפוך להיות נזיר בודיסטי שיושב במערה, אלא יש הרבה מחקרים שמראים שגם תרגולים קצרים, 15 דקות, 20 דקות פעם ביום, הם מספיק טובים בשביל לתת את האפקטים שמחזקים את המוח. שוב, אני אגיד, כמובן שככל שמתרגלים יותר, ככה האפקטים הולכים ונהיים יותר חזקים, אבל שוב, אם נהיה ריאליים באורח החיים העמוס שלנו, אני לא מצפה מאף אחד שישב ויתרגל 4 שעות כל יום, אני כן חושבת שאפשר להקדיש 15 דקות, 30 דקות ביום לעשות את זה, זה מאוד חשוב לבריאות, ושוב פעם, אותה 30 דקות או 15 דקות ביום, האפקט המצטבר שלה, כשאנחנו נגיע לגיל הזקנה, אנחנו נרגיש אותו טוב, אז שווה להשקיע בזה. אני רוצה לדבר קצת על איך המיינדפולנס בכלל הגיע למערב, ומשם אנחנו קצת נגיע למחקרי מוח לגבי המיינדפולנס. ואני אגיד ששוב, מיינדפולנס, אני מניחה שאתם יודעים, כי אתם פה, מיינדפולנס זה תרגול שמבוסס על מדיטציה בודיסטית, זה לא דבר חדש, נזירים בודיסטים מתרגלים מדיטציה כבר אלפי שנים. אנחנו במערבי גילינו את זה רק לפני, לא יודעת, 3, 4, 5 עשורים, ואחד האנשים שבזכותם המיינדפולנס הגיע לעולם המערבי, זה הבחור שאתם רואים פה, פרופסור ג'ון קבט-זין. הוא פרופסור לביולוגיה מולקולרית,
הכי כאילו מדעי הארדקור שיכול להיות. וכשהוא היה סטודנט צעיר, זה היה שנות ה-60 וה-70, ההיפים, תנועת הפחים בארצות הברית וכו', וכמו הרבה צעירים בני דורו, הוא נסע למזרח, והוא התחיל ללמוד לתרגל, והוא פגש שם מורים רוחניים, והתרגול מאוד מאוד השפיע עליו. ואחד הדברים העיקריים שהתרגול עשה ג'ון קבט-זין, זה לעזור לו להתמודד עם כאבי גב, סבל מכאבי גב כרוניים. הוא שם לב שכשהוא מתרגל, היכולת שלו להתמודד עם הכאב משתפרת בצורה מאוד מאוד משמעותית. והיה לו איזשהו רגע של תובנה באחד הריטריטים שהוא השתתף בהם, שזה היה בהודו, והוא אמר, אם הדבר עוזר לי, אז למה שאני לא אקח את זה חזרה איתי לארצות הברית, ונסה להציע את זה ככלי לאנשים שבאמת סובלים מכאבים כרוניים, ושהרפואה המערבית לא כך מצליחה לעזור להם. וכך הוא באמת עשה, חזר לארצות הברית, ניגש, היו לו איזה שני חברים בבית חולים גדול במסצ'וסטס, ניגש אליהם, אמר להם, תקשיב, יש לי רעיון קצת משוגע, אני רוצה לקחת אנשים שסובלים מכאב כרוני, אני רוצה לעשות להם קורס של מדיטציה, ואני רוצה לראות אם זה עוזר להם. עכשיו, הוא ידע שהמילה מדיטציה היא מילה שאנשים בעולם המערבי קצת מפחדים ממנה, והוא חשב איך אני יכול למתג את זה מחדש כדי שיהיה יותר קל לבלוע את זה, ואז הוא שינה את המילה מדיטציה למילה מיינדפולנס, ובמקום להציג את זה כמדיטציה, הוא הציג את זה כאימון מנטלי, ואכן קיבל, אני לא יודע, זה היה קבוצה של אולי 8 או 10 חולים עם כאבים כרוניים, שניסו כבר את כל הטיפולים האפשריים, שלא עבר לא עזר להם, קיבל איזה חדר שם במרטף של הבית חולים, היה להם קורס של 8 שבועות, שנקרא קורס MBSR, Mindfulness Based Stress Reduction, שזה בעצם היום הקורס הקלאסי לכל מי שרוצה ללמוד לתרגל, וליווה את הקורס במחקר, והוא הראה במחקר שלו שבאמת אותם אנשים שתרגלו, אחרי 8 שבועות, איכות החיים שלהם עלתה בצורה מאוד משמעותית, הרווחה הנפשית שלהם עלתה בצורה מאוד משמעותית. עכשיו חשוב לי להגיד, הכאבים לא נעלמו, גם לא התיימר אף פעם שהדבר הזה יעלים להם את הכאבים, אבל היכולת שלהם להתמודד עם הכאב ולחיות עם הכאב השתפרה פלאים. וזה קצת חוזר למה שאמרתי בהתחלה. הרבה פעמים יש דברים שאנחנו לא יכולים לשנות. למשל, אם אני סובל מכאבים כרוניים, לפעמים אני לא יכול לשנות את זה. אני כן יכול לשנות את היחס שלי לכאב, אוקיי? וזה מה שג'ון קבט-זין בעצם הראה במחקר שלו. הוא פרסם את המחקר, ואז זה היה התפשט כאש בשדה קוצים. המיינדפולנס כתרגול התחיל בעצם להיכנס לכל תחומים, אז זה באמת התחיל מעולם הרפואה, ולאט לאט חלחל לארגונים עסקיים, ולמערכת החינוך, ואפילו לצבא, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל בצבא האמריקאי, יחידות העילית של הצבא האמריקאי, עושות אימוני מיינדפולנס לחיילים, כדי לעזור להם להתמודד עם סטרס, ולהפחית את הסיכוי שהם יחזרו עם פוסט-טראומה, מהקרבות שאליהם הם נשלחים. אז בעצם ג'ון קבט-זין הוא זה שהביא לנו את אותו קורס MBSR, אני רוצה עכשיו לדבר איך המיינדפולנס בעצם נכנס לעולם המחקר, וספציפית לעולם חקר המוח. מה שאתם רואים פה בגרף זה כמות המאמרים שהתפרסמו, המאמרים המדעיים, לא מאמרים פופולריים, אלא מאמרים מדעיים שהתפרסמו בכתבי עת מדעיים סביב הנושא של מיינדפולנס מתחילת שנות ה-80 ועד 2013. ואתם רואים שעד תחילת שנות ה-2000 כמעט ולא היו מחקרים בתחום הזה, כי התחום הזה נחשב לתחום לא מדעי, לא מחקרי, רוחניקי, שנטי, בנטי, תקראו לזה איך שאתם רוצים. וכל חוקר שמכבד את עצמו ידע שאם הוא יבוא ויגיד שהוא רוצה לחקור מיינדפולנס, אז יסתכלו עליו במין עין עקומה כזאת, והקריירה האקדמית שלו תיגמר באותו רגע. בתחילת שנות ה-2000, כבר כמה חוקרי מוח, ככה מאוד מאוד בכירים, ש... היו מתרגלים ותיקים, אבל תרגלו בסתר, החליטו שהעולם בשל לקבל את המיינדפולנס כתחום מחקר לגיטימי, והתחילו לפרסם מחקרים על זה, ושוב, זה גם קשור למהפכת המוח שדיברתי עליה קודם, ברגע שהגיעו לנו הכלים המתוחכמים של ה-FMRI וה-EEG, ואפשר היה להסתכל על מוחות של בני אדם תוך כדי תרגול, אז גם היה יותר קל לחקור את זה. ובאמת בתחילת שנות ה-2000 התחילו להתפרסם מאמרים, של חוקרים מאוד בכירים, וברגע שחוקרים בכירים התחילו לחקור את התחום הזה, אז הוא באמת הפך להיות תחום לגיטימי, ואחד החוקרים המובילים בתחום הזה הוא גם זה שהתחיל את מהפכת המיינדפולנס תוך עולם של חקר מוח, זה אותו ריצ'י דייווידסון שהזכרתי קודם, שהוא חוקר מוח, יש לו מרכז מאוד גדול לחקר מוח בוויסקונסין, באוניברסיטת מדיסון,
והוא בעצם היה מהראשונים שלקחו אנשים מתרגלים, הכניסו אותם לתוך ה-FMRI ובדקו מה קורה להם בתוך המוח תוך כדי התרגול. את המחקרים הראשונים שלו הוא עשה על נזירים, על נזירים שתרגלו הרבה מאוד שנים. אתם רואים אותו פה בתמונה עם נזיר שנקרא מתיו ריקר, שאם אני זוכרת נכון הוא בלגי. אז מתיו ריקר הוא איש העולם המערבי, נולד בבלגיה, גדל בבלגיה, כאיש צעיר נסע למזרח, מאוד התחבר לתרגול, ופשוט הפך להיות נזיר בודיסטי, ובאמת ישב שם הרבה שנים במזרח. אחרי זה חזר למערב, עד היום במערב, עדיין נזיר, והוא בעצם היה אחד מהנזירים הראשונים שהסכימו לתרום את מוחם לטובת המדע, ושיבדקו מה קורה במוח שלו כשהוא מתרגל. אז התחילו לעשות באמת את המחקרים האלה, והראו שאצל נזירים בודיסטים שיש להם הרבה מאוד שעות של תרגול, רואים אפקטים מוחיים מאוד מאוד חזקים במערכות שקשורות לרווחה נפשית. אבל אז התחילה איזושהי ביקורת שאמרה, תראו, זה לא חוכמה לקחת מישהו שכבר 20 שנה מתרגל כל יום 10 שעות, ולהראות שהמוח שלו השתנה. כי זה איזשהו אורח חיים מאוד קיצוני, וכל בן אדם שתיקחו ותושיבו אותו 10 שעות ביום לעשות אותו דבר שוב ושוב ושוב, אתם תראו שינויים די קיצוניים במוח שלו. ואז מה שריצ'י דייביסון וחוקרים אחרים התחילו לעשות, אמרו, בסדר, אז בואו ניקח אנשים רגילים, אנשים שאין להם רקע בתרגול, נעשה להם את הקורס MBSR, שזה סך כל קורס של חודשיים, ונבדוק מה קורה. ובאמת, בשנת 2011, אם אני זוכרת נכון, יצא המחקר הראשון, שהראה שאנשים אחרי קורס MBSR של בסך הכל 8 שבועות, כבר אפשר לראות אצלם במוח כל מיני שינויים ברמת המבנה והתפקוד, שמראים שבאמת התרגול עוזר לחזק מנגנונים מוחיים שקשורים לרווחה נפשית, ומאז יצאו עוד הרבה מאוד מחקרים. אני אתן לכם דוגמה לכמה מחקרים קטנים, לא רוצה לעשות לכם רשימת מקולת כי זה נהיה מייגע, אבל דוגמה ככה לכמה מחקרים קטנים. אז פה אתם רואים בעצם סקירה ספרותית שיצאה בשנת 2009, שבעצם עשתה איזשהו סיכום של כל האזורים במוח שאנחנו יודעים שמשתנים, משתנים לטובה, כתוצאה מתרגול של מיינדפולנס, שוב פעם, לא אצל נזירים בודיסטים, לא אצל אנשים שיש להם שנים שלמות של תרגול, אלא אצל אנשים כמוני וכמוכם, מתרגלים צעירים יחסית, שעושים את זה חצי שעה ביום, רבע שעה ביום, לאורך איזושהי תקופת זמן, ואתם רואים שינויים, למשל, באזורים שקשורים לביסות כאב, באזורים שקשורים לקבלת החלטות, באזורים שקשורים לזיכרון, באזורים שקשורים לביסות עצמי, באזורים שקשורים לעוררות. הרבה פעמים אנשים שמתרגלים מדווחים על זה שהעוררות שלהם עולה, הם מרגישים יותר ערניים לאורך היום, יותר חיוניים, פחות עייפים וסמרטוטים. מה שלא מסומן פה, ואנחנו יודעים היום שגם כן משפיע כמובן על אזורים של קשב, באזורים של התנהגות חברתית ורגשות כמו אמפתיה, חמלה, נדיבות, סובלנות וכולי. אז אנחנו רואים את זה כבר בהרבה מאוד, הרבה מאוד מחקרים. הסקירה הזאת היא קצת ישנה, אבל יצאו מאז עוד הרבה סקירות חדשות שמראות כולן את אותם אפקטים מעניינים. בשנים האחרונות, אין עוד המון מחקר על זה, אבל בשנים האחרונות התחיל להיות עניין סביב מיינדפולנס ככלי שעוזר לאנשים להזדקן בצורה יותר טובה, ואולי, אולי, אני אומרת את זה בזהירות, כי עוד אין מספיק נתונים, אבל אולי, אולי ככלי שיכול להיות סוג של טיפול מניעתי כנגד התנוונות של המוח לכיוון של אלצהיימר ופרקינסון ודימנציה וכולי. ופה אתם רואים בעצם מחקר שבדק תהליכי הזדקנות של המוח בין אנשים שמתרגלים לאנשים שלא מתרגלים. אז בעצם לקחו אנשים בקבוצות גיל שונות, החל מגיל 20 ועד גיל 55, חילקו אותם לכאלה שכן מתרגלים מדיטציה על בסיס קבוע וכאלה שלא. שוב אני אגיד, זה לא נזרים בודיסטים, זה אנשים מהעולם המערבי שמתרגלים בצורה שגרתית, והסתכלו על מדד שנקרא אובדן חומר אפור. חומר אפור זה הקורטקס, זה החלקים החיצוניים יותר של המוח, ואנחנו יודעים שאחד מהתהליכים של ההזדקנות של המוח זה תהליך שבו החומר האפור הולך ומתכווץ, זה מראה שאנחנו בעצם מאבדים רקמת מוח, זה תהליך שקורה לכולנו, אבל ככל שהדבר הזה קורה יותר לאט, זה אומר שהמוח בעצם כאילו מזדקן יותר לאט. זאת אומרת שהתהליכים האלה מתרחשים בצורה יותר איטית, ובדקו את זה בשני אזורים, אזור אחד שנקרא אינסולה, אזור השני זה קורטקס פרונטלי, זה החלקים הקדמיים, ואתם יכולים לראות שבגדול אנשים שמתרגלים
מאבדים את החומר האפור בצורה יותר איטית. זאת אומרת שלכאורה תהליכי ההזדקנות של המוח הולכים ומתים. אני ממש בכוח, כמו שאתם שמים לב, לא אומרת את המילה אנטי-אייג'ינג, כי אני לא חושבת שיש דבר כזה אנטי-אייג'ינג, עוד אף אחד לא מצא שיטה שיכולה לעצור את הזקנה או להחזיר אותה לאחור, אבל בהחלט יש הרבה כלים שיכולים לאפשר לנו להזדקן בצורה מיטבית. ואחד הכלים האלה זה באמת התרגול, שכמו שהמחקר הזה מראה, יכול לאפשר לנו שלנו ככה להזדקן קצת יותר לאט ולעשות את זה באמת בצורה יותר טובה. שוב פעם, ההתמדה בתרגול היא חשובה, אוקיי? אז כשמתחילים תרגל צריך לשמור על זה ברמה היומיומית. קצת מחקרים על השפעות גופניות, אנחנו יודעים שבאופן כללי אנשים שמתרגלים מיינדפולנס הם לא רק יותר בריאים מבחינת המוח, אלא הם גם יותר בריאים מבחינה גופנית, הם חולים פחות, הם נוטים לסבול פחות שוב, מחלות שקשורות להזדקנות, מחלות שקשורות לסטרס, ויש כבר כמה מחקרים, שוב פעם, מחקרים קטנים וראשונים, אבל כבר כמה מחקרים שמראים שהתרגול מעט תהליכים של הזדקנות לא רק ברמת המוח, אלא גם ממש ברמת התאים וברמת הגנטיקה שלנו. אז למשל, מחקר די מפורסם שבדק מה שנקרא התקצרות של טלומרים. בסדר, אני אסביר. מה שאנחנו רואים פה בתמונה זה כרומוזום. כרומוזום בעצם מורכב מה-DNA שלנו, מהחומר הגנטי. ובקצוות של הכרומוזום, אתם רואים את האזורים האדומים האלה, אלה אזורים שנקראים טלומרים. טלומרים זה כמו פקקים שיושבים על הכרומוזום, והם מונעים ממנו להתקצר. עכשיו, ככל שאנחנו מזדקנים, הטלומרים הופכים להיות פחות יעילים, הכרומוזומים הולכים ומתקצרים, וככל שהם הולכים ומתקצרים, תוחלת החיים של התא הולכת ויורדת. ולכן אנחנו שואפים שיהיו לנו טלומרים ארוכים. יש כבר כמה מחקרים שמראים שכשאנשים מתרגלים מיינדפולנס, המנגנון שאמור לשמור על התלומרים ולא לאפשר להם להתקצר, עובד בעצם בצורה יותר טובה. אוקיי? אז גם ברמת התאים בגוף, יש פה איזשהן יודעות לזה שהם מזדקנים יותר לאט. קצת מערכת החיסון, הזכרת קודם במערכת החיסון, אז יש היום כבר כמה וכמה מחקרים שמראים שכשאנשים מתרגלים מיינדפולנס, מערכת החיסון שלהם עובדת בצורה יותר טובה. למשל, מחקר שהראה שאם לוקחים אנשים שמתרגלים ומשווים אותם לאנשים שלא מתרגלים, נותנים להם חיסון נגד שפעת, ובודקים כמה מהר הגוף שלהם מייצר נוגדנים. עכשיו, ככל שהגוף מייצר נוגדנים יותר מהר, זה אומר שהחיסון יותר יעיל, זה אומר שמערכת החיסון יותר יעילה. והמחקר הזה, ושוב, יש פה עוד כל מיני מחקרים שהראו את זה, הראה שאנשים שמתרגלים מיינדפולנס, באמת התגובה שלהם לחיסון היא יותר טובה, וזה איזשהו מדד שאומר לנו שמערכת החיסון שלהם עובדת בצורה יותר יעילה, וזה אומר שגם נשארים בריאים לאורך יותר זמן. אני לא מראה את זה פה, אבל יש גם הרבה מאוד מחקרים שמראים שתרגול של מיינדפולנס משפר יכולות של קשב. לוקחים אנשים, עושים להם קורס מיינדפולנס של 8 שבועות, ולפני ואחרי הקורס עושים להם מטלות שבודקות יכולות קשב, רואים שיכולות הקשב משתפרות. כמו שאמרתי, רגשות חיוביים עולים, האזורים במוח שאמורים לייצר רגשות חיוביים מתחילים לעבוד יותר טוב וכולי. שוב פעם, אני לא רוצה להפוך את זה לרשימת מקולת של מחקרים, אבל מכל מה שאמרתי לכם בהתחלה על היסודות שתורמים לרווחה נפשית, ומעצם זה שתרגול מיינדפולנס עובד בדיוק על אותם 4 יסודות שהזכרתי קודם, אז אתם מבינים שבאמת התרגול הזה יש לו פוטנציאל אדיר לעזור לנו להישאר בריאים לאורך זמן. אני רוצה לסיים, ואחרי זה אני ככה אבדוק אם יש שאלות, אני רוצה לסיים בציטוט של עיתונאי אמריקאי, עיתונאי וסופר אמריקאי בשם דן הריס. אני אספר לכם את הסיפור שלו לפני שאני אקריא לכם את הציטוט. דן הריס היה עיתונאי מאוד מאוד בכיר, עבד, אני לא זוכר, באחת הרשתות הגדולות של החדשות בארצות הברית, והייתה לו תוכנית חדשות שהוא היה מגיש בערב, והוא גם היה הרבה פעמים נוסע לסקר כל מיני אזורי מלחמה וכולי, קצב חיים מאוד מאוד גבוה, מלא מלא סטרס וכולי, ובחור צעיר יחסית, אתם רואים מהתמונה, ובאיזשהו ערב בעודו יושב באולפן ומגיש את תוכנית החדשות שלו למיליוני אמריקאים, פתאום הוא נתקף בהתקף פאניקה נוראי, הרגיש שהוא לא מסוגל לנשום, שהוא כולו מזיע, שהלב שלו דופק כמו מטורף, והיה בטוח שעוד רגע הוא הולך למות, ויש אפילו ביוטיוב, יש צילום של זה, כן, רואים אותו ממש מול המצלמות, תוך כדי השידור מתחיל להתפרק, בורח ככה מאחורי הקלעים,
והוא אומר שבעצם הרגע הזה בשבילו, למרות שהרגע מאוד קשה ומביך, היה בשבילו איזשהו רגע של תובנה, ובאותו רגע הוא הבין שהגוף שלו מנסה להגיד לו, הגוף שלו והמוח שלו מנסים להגיד לו, תקשיב, אתה חי בקצב גבוה מדי, אתה לא מנהל את הסטרס שלך כמו שצריך, ואם אתה לא תפסיק עכשיו, זה כאילו נורת העזרה שנדלקת, לקראת זה שהולך להתרחש אסון, והוא באמת לקח הפסקה מקצב החיים המטורף, הלך והתחיל לתרגל מיינדפולנס, כתב על זה ספר, ספר שנקרא 10% Better, והיום מזמינים אותו להמון המון כנסים בנושא של מיינדפולנס, בשביל באמת לספר את סיפור החיים שלו, ולספר לאנשים איך המיינדפולנס עזר לו לעצור רגע לפני ההתמוטטות, ולהבין שהוא חייב לעשות איזשהו שינוי מאוד עמוק באורח החיים שלו, אם רוצה להישאר בריא, ובאחד הכנסים האלה הוא אמר את הציטוט המאוד נכון הזה, שאנחנו מבלים כל כך הרבה זמן בטיפול בגוף שלנו, בתיקי המניות שלנו ובמכוניות שלנו, אבל אנחנו מקדישים כל כך מעט זמן לטפל בפילטר היחיד שדרכו אנחנו חווים הכל, שזה כמובן המוח והתודעה. אז זה משהו שאנחנו צריכים לשים אליו לב. אז בסופו של דבר המטרה שלנו היא לעבור ממצב של מיינד פול, למצב של מיינדפול, וללמוד לעבוד בצורה מיטיבה עם המחשבות המטרידות, ועם התחושות הלא נעימות, ועם הרגשות הלא נעימים שהרבה פעמים עולים, כדי שנוכל בעצם לנהל את עצמנו צורה יותר מבוסתת אל מול העולם, גם אל מול העולם החיצוני, גם אל מול העולם הפנימי. שוב פעם, עכשיו זה נורא נורא ברור וחשוב ודחוף. אני רוצה לבקש מכם, גם כשהקורונה תעבור ונחזור לחיים השגרתיים שלנו, אל תשכחו את זה. זה משהו שאנחנו חייבים לטפח על בסיס יומיומי, כי אתגר זה לא רק מגפה שמאיימת לחסל את האנושות, אתגר זה גם האידיוט שחותך אותי בכביש ומעצבן אותי, והאישה בסופר שעומדת לפניי ופתאום רק הולכת להביא עוד 10 מוצרים לפני שהיא עושה חשבון וכו', גם הדברים הקטנים האלה די מעמיסים עלינו, אז זה משהו שאנחנו צריכים להשתמש בו לא רק בחירום, אלא גם ואולי בעיקר בשגרה, אם אנחנו לא נטפח יכולות של מיינדפולנס בשגרה, אנחנו לא נצליח להפעיל אותם במצב חירום. אז הזמן לתרגל זה לא עכשיו, אלא הזמן לתרגל זה כל יום, כל רגע וכל דקה. אני רוצה להמליץ לכם על 3 ספרים, אם אתם רוצים קצת להעמיק יותר בעולם הזה של המיינדפולנס, אז הספר הראשון זה ספר שכתב אסף פדרמן, שיש לי את הכבוד לעבוד איתו, בחור מדהים עם המון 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 ידע על מיינדפולנס, הוא כתב את הספר מיינדפולנס, שינוי נפשי באמצעות אימון מוחי, זה בעצם ספר שהוא סוג של ספר מעשי, הוא גם נותן את הרקע המחקרי מאחורי התרגול, וגם מין סוג של מדריך תרגול עצמי, מי שאין לו ניסיון בתרגול יכול להתחיל עם הספר, ויש שם גם כל מיני תרגולים מונחים שאפשר להקשיב להם. הספר פה באמצע, ספר שנקרא Altered Traits, אין לו תרגול בעברית, ספר שכתב ריצ'י דיווידסון, והספר הזה בעצם סוקר את כל מה שידעו לנו היום על תרגול מיינדפולנס מהמבט של מדעי המוח. זה ספר שנכתב לקהל הרחב, זה לא ספר מדעי, זה ספר פופולרי, מאוד מעניין וקל לקריאה, בהנחה שאתם קוראים באנגלית, אז אם אתם רוצים ללמוד עוד על הקשר בין המוח למיינדפולנס, זה ספר שמומלץ. והספר השלישי זה כבר ספר שהיום הוא קלאסיקה, ספר של ג'ון קבט-זין, שנקרא Full Catastrophe Living, שבו בעצם ג'ון קבט-זין מתאר איך אפשר להשתמש במיינדפולנס בשביל להתמודד עם סטרס. זה לא ספר חדש, הוא נכתב אי שם בשנות ה-90, אבל כמו שאמרתי, הוא קלאסיקה, וכל מי שמתרגל מיינדפולנס, לדעתי צריך לקרוא אותו. אז אלה ספרים שיש לכם להעמיק. כמובן שבאינטרנט המון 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 משאבים נראה שיש לנו כמה, קצת אולי האינטרנט של נועה נתקע, אז נמתין, הנה, בוא נראה.
אז יופי. היי. חזרנו? כן. חזרנו לשידור. אני אפתח את הצ'אט שוב פעם. אוקיי. אז אני חוזרת שוב לשאלה, כיצד ילדים מתרגלים מיינדפולנס, האם גם דרך מדיטציה? ואני אגיד שוב, כי אני לא יודעת באיזה שלב עפתי לכם, אבל ששוב פעם, צריך לזכור שבסופו של דבר מיינדפולנס זה אימון מנטלי שבונה חוסן ועמידות ויכולות של ניהול רגשות וביסוד סטרס, וזה דברים שהם סופר חשובים לילדים בכל גיל, זה לא רק למבוגרים. עכשיו, כמובן שכשעובדים עם ילדים על מיינדפולנס, צריך להתאים את זה לגיל. אז אם ילדים קטנים, למשל בבית ספר יסודי, ואפילו ילדים בגן, עושים את זה דרך משחק, לא קוראים לזה מדיטציה ולא קוראים לזה מיינדפולנס, יש לזה שמות אחרים. בארץ למשל יש עמותה שנקראת עמותת שפת הקשב, שמכשירה אנשים ספציפית לעבודה עם מיינדפולנס עם ילדים. אז אם זה מעניין אתכם, חפשו, יש להם אתר ממש יפה, עמותת הקשב, ועושים את זה בצורה משחקית, עם המון המון חוויות של תנועה וחושים ודרך ציור ודרך קריאה משותפת של ספרים וכולי, וגם לפעמים כן לשכב על המזרן ולעצום את העיניים ולשים לב לגוף, רק שפעם עושים את זה באמת בצורה מאוד מאוד משחקית ועדינה. ככל שילדים הולכים ומתבגרים, ככה אפשר לאט לאט לתת לזה את הצורה של התרגול הבוגר. ואנחנו למשל בבתי ספר תיכוניים, אנשים שהם כבר בכיתה י', י' א', י' ב', אין שום בעיה לעשות איתם תרגולי מדיטציה פורמליים וישיבה עם עצימת עיניים, ולקרוא לזה מדיטציה או לקרוא לזה מיינדפולנס, זה עובד מצוין. אז אפשר לעשות את זה בכל גיל, רק שצריך להתאים את זה, לגיל הילדים. האם יש מחקרים על מיינדפולנס ואנשים עם פגיעות ראש, שולמית שואלת, האם יש מחקרים על מיינדפולנס ואנשים עם פגיעות ראש, מה יודעים על זה? האם כמו באלצהיימר, גם כואי ראש יכולים לחזק יכולות שנפגעו כמו קשב וריכוז באמצעות תרגול? אז אני לא כך מכירה מחקרים על מיינדפולנס ופגועי ראש, יכול להיות שיש כאלה, אני פשוט לא מכירה אותם. גם צריך לזכור שהתחום הוא יחסית חדש. התחלנו לחקור מיינדפולנס לפני 20-30 שנה בכלים של חקר מוח, זה יחסית מעט זמן, אבל שוב פעם, ממה שאני יודעת על המוח, אז גם אנשים עם פגיעות ראש, יש להם פלסטיות מוחית, והמוח שלהם יכול להשתנות ולהתחזק. עובדה שאנחנו רואים אנשים למשל אחרי שבת שמצליחים להשתקם. עכשיו זה מאוד מאוד תלוי בפגיעה, יש פגיעות מאוד קשות שהן בלתי הפיכות, אבל יש פגיעות שמהן כן אפשר להשתקם, גם אם זה לא שיקום מלא, אפשר בכל זאת לשפר יכולות. ושוב פעם, אחר שמיינדפולנס זה תרגול שעובד על פלסטיות מוחית ומחזק את המוח, אז יש לו פוטנציאל לעזור, אוקיי? שוב פעם, מצריך תרגול, אבל בהחלט שווה לנסות. עוד שאלות. סלינה שואלת, האם יש משמעות לאופן התרגול, אם בישיבה על כיסא או על הרצפה או בשכיבה מבלי להירדם, וכן תרגול מונחה לעומת תרגול בלי הנחיה? אז תראו, מה שיפה בעיניי במיינדפולנס זה שזה באמת, זה לא תרגול אחד, אלא זה מין מטריה של המון המון תרגולים שונים, שחלקם נעשים בשכיבה, חלקם נעשים בישיבה, חלקם נעשים בתנועה, חלקם עם עיניים עצומות, חלקם עם עיניים פתוחות. אם אתם שואלים אותי, זה כנראה לא כל כך משנה בדיוק איזה סוג תרגול אתם עושים, יותר חשוב להתמיד בזה, יותר חשוב לתרגל באופן יומיומי. אני כן חושבת שאם אתם תמצאו את התרגול שיותר נוח לכם איתו, אז יהיה יותר סיכוי שתתמידו, למרות שלפעמים יש גם ערך לעבוד עם תרגול שקצת קשה לי איתו, ועצם המאמץ הוא התרגול בפני עצמו. אז מה שאני כן ממליצה זה להתנסות בהרבה מאוד סוגים שונים של תרגולים, לבחור מתוכם את התרגולים שמתאימים לכם, כן להשתדל לא לעשות רק תרגול אחד כל הזמן, כי בעצם זה גם נהיה קצת משעמם ומונוטוני, וגם עוד פעם, אנחנו יודעים שתרגולים שונים משפיעים על המוח בצורה קצת שונה, אז אנחנו רוצים לקבל את מגוון ההשפעות הטובות, כן כדאי לגוון, אז לא צריך לעשות 20 תרגולים, אבל לבחור איזה 3-4 תרגולים שונים, קצת תרגול עם תנועה, קצת תרגול שעובד על מודעות לגוף, קצת תרגול שעובד על טיפוח של רגשות חיוביים, ואז אתם בעצם מקבלים את כל הסל. עם הנחיה או בלי הנחיה, זה קצת עניין של הרגל. אני יודעת שבהתחלה קשה לתרגל בלי הנחיה, וההנחיה עוזרת. אני חושבת שככל שמתקדמים ונהיים כאילו יותר מקצוענים בתרגול, אז אפשר גם לוותר על ההנחיה, אבל אם זה עוזר לכם, אז בכיף. אני מתרגלת כבר כמה שנים, ואני מתרגלת עם הנחיה, כי לי זה עוזר. לא חושבת שיש לזה איזושהי משמעות מבחינת האיכות של התרגול.
אפשר להרחיב קצת ברמה הביוכימית על איך מיינדפולנס משפר קשב וריכוז. זו שאלה של הפרון, זה כנראה קיצור של שם. אז אני אגיד ככה, אחת השאלות הגדולות שאנחנו עוד לא יודעים לענות עליה, זה באמת מה המנגנונים הביולוגיים שמאפשרים למיינדפולנס להשפיע על המוח. זאת אומרת, אני כן יכולה להגיד לכם שבמחקרי הדמיה, אנחנו רואים שיש שינוי באזורים מוחיים, בסדר? האזורים האלה יכולים לגדול, או הפעילות שבהם יכולה לעלות. אנחנו לא יודעים מה בדיוק קורה שם, אנחנו לא יודעים להגיד איזה חומרים כימיים מופרשים, איזה תהליכים ביולוגיים מתרחשים, כי בשביל לענות על השאלות האלה צריך פיזית למדוד את רקמת המוח, וזה משהו שבבני אדם אנחנו לא יכולים לעשות, וכמובן שקצת קשה לעשות מחקרי מדיטציה בבעלי חיים. אני מניחה שככל שיופיעו יותר אמצעי הדמיה מתקדמים, אנחנו נוכל להשיג תשובות לשאלות האלה, אבל כרגע שוב פעם, ברמה הביוכימית, אנחנו לא יכולים להגיד הרבה על ההשפעה של זה, לצערי, זה ייקח עוד קצת זמן. בקשר למחלות זקנה, אם המיינדפולנס מפעיל הרבה אזורים במוח ומאמן את המוח, אי אפשר כבר להשיג שהוא מעכב התפתחות של מחלות זקנה, כמו למידה של דברים חדשים ותשחצים, ובכללי לאמץ את המוח. אז אני אגיד ככה, אנחנו כמדענים אוהבים להגיד דברים על סמך מחקרים. שכמו שאמרתי לכם, אני באינטואיציה שלי אומרת, אם אנחנו מתרגלים מיינדפולנס, וזה משהו שאנחנו רואים שהוא מחזק את המוח, אפשר להניח שזה משהו שיכול לעודד הזדקנות מיטבית, אבל בתור מדענית אני גם אומרת לכם, שכדי שהדבר הזה לא יישאר בגדר אינטואיציה או תחושת בטן, אני כן הייתי רוצה לראות את המחקרים שמראים את זה, וגם שוב פעם, תחשבו שיש פה הרבה שאלות גם של נגיד, מה התרגול הכי טוב? יכול להיות שאנחנו נעשה מחקרים ונגלה ש... לצורך הזדקנות מיטיבה של המוח, התרגול הזה הכי טוב, ולצורך שיפור יכולות קשב, התרגול השני הכי טוב, אז גם אלה שאלות שמתחילים לשאול היום, כן? איזה תרגול עוזר לאיזה יכולת? עוד אין לנו תשובה, אנחנו מנסים לענות על השאלות האלה, ואתם יודעים, בקצב שהמדע מתקדם בו, אני מקווה שתוך כמה שנים כבר התחילו להיות לנו יותר ויותר תשובות, גם למשל על השפעות על הגוף, אנחנו לא יודעים איך מיינדפולנס בדיוק משפיע על הגנים, הראיתי לכם את המחקר שהראה שזה מונע התפתחות של טלומרים, אבל מה המנגנון? אנחנו עוד לא יודעים. אז יש פה עוד המון המון שאלות מעניינות שצריך לשאול ולתת עליהן תשובות, אבל אני חושבת שיש לנו כבר מספיק ידע ומספיק הבנה על המוח ועל אותן תובנות שהתחלתי איתן את ההרצאה, שהידע הזה אומר לנו שהתרגול בהחלט, כמו שאמרתי, יכול להיות כלי מאוד מאוד יעיל לשמור על הבריאות שלנו. וזהו, כמו שאמרתי, זה צריך לתת לנו את המוטיבציה, כשאנחנו חוזרים הביתה בערב, עייפים, ואנחנו מתלבטים, האם עכשיו לשבת מול הטלוויזיה, לראות איזה תוכנית טלוויזיה, או לשבת 20 דקות בתרגול, שהמוטיבציה שלנו תגיד לנו לשבת 20 דקות בתרגול, בשביל להבין שה-20 דקות האלה בסופו של דבר השתלמו. אני יודעת שזה לא פשוט, לתרגל זה לא קל, זה יכול להיות מאבק, אבל זה באמת משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, וכמו שאמרתי, היום אנחנו מבינים שזה לא איזה בונוס, זה לא איזה מותרות, זה לא איזה משהו שקשור רק לשכבה סוציו-אקונומית מסוימת, או לאנשים ממעמד חברתי מסוים, זה באמת איזשהו כלי כל כך בסיסי, שיכול לשרת את כולנו, לעזור לנו להכיר את עצמנו יותר טוב, לנהל את עצמנו יותר טוב וכולי. שואלים אותי מתי מומלץ לתרגל מדיטציה, בוקר, ערב, מה יותר יעיל? זה נורא פרסונלי. אני למשל הרבה יותר קל לי לתרגל בבוקר, כי בערב אני די עייפה. יש אנשים שאומרים שבערב דווקא יותר קל להם, וזה גם עוזר להם לישון יותר טוב. אז כל אחד, מה שנוח לו, העיקר זה לתרגל. זה לא משנה מתי, העיקר לתרגל. וסלינה שואלת, תרגולים מונחים מומלצים בעינייך, יש כוח ביוטיוב. אז אני אגיד ככה, אני עובדת עם בחור בשם עמוס אביסר, אני אכתוב לכם את זה פה, שהוא עובד איתי בתוכנית של בית ספר סגול שהזכרתי בהתחלה, והוא מתרגל מיינדפולנס כבר הרבה שנים, ומנחה מיינדפולנס כבר הרבה שנים. אם תיכנסו ליוטיוב ותקישו עמוס אביסר, אתם תגיעו לערוץ שלו, ובערוץ שלו יש פלייליסט שלם עם לדעתי לפחות 20 הקלטות של תרגולים מונחים, החל מתרגולים של 5 דקות ועד תרגולים של 45 דקות. אז אני מאוד ממליצה על זה. אני יכולה להגיד לכם שברמה המקצועית, עמוס הוא the best of the best, הוא גם איש מקסים, וגם יש לו קול נעים בעיניי, זה גם משהו חשוב. אז זה המקום שהייתי הולכת אליו. וגם הספר של אסף שהמלצתי עליו, אם אתם יכולים ככה לקנות אותו, וגם שם יש תרגולים מונחים, גם כן משהו
משהו שאני יכולה להמליץ עליו בלב שקט, מקצועי, מקצועני וכולי, ואני בטוחה שגם למיכל יש המון המון תרגולים ביוטיוב ובאתר של, של המרחב, אז גם על זה אני ממליצה. שואלים אותי, האם את מכירה את התרגול של דוקטור תומר סברון שמתרגל נשימות והיפנוזה עצמית? לא, אני לא מכירה ולכן אני לא יכולה להגיד על זה כלום, לצערי. זהו, אני חושבת שאנחנו נסיים, כי אני צריכה ללכת לאכול ארוחת ערב, וב-8 וחצי כבר יש לי עוד מפגש, אני עברתי לגור בתוך הזום פחות או יותר, טוב שאני לא צריכה לשלם שכר דירה. אז תודה רבה לכם, אני לא ראיתי אתכם, אבל הרגשתי שהייתם איתי. ענת, תודה שהזמנת אותי. וענת שואלת אם נוכל להיפגש עוד מפגש בשבוע הבא, אני אשמח. יש לך את הטלפון שלי, יש לך את המייל שלי, אז פשוט דברי איתי ונתאם עוד מפגש. ושיהיה לכם ערב מצוין, והלוואי, הלוואי, הלוואי שהקורונה הזאת תעלה מהחיים שלנו מהר, ושלא נשכח את הלקחים שהיא לימדה אותנו, שנהיה נחמדים ונעזור אחד לשני, ובעיקר שנבין איך הפעולות הקטנות שאנחנו עושים יכולות להשפיע על כל העולם, גם לחיוב וגם לשלילה. זהו, איך אומרים? ככה היום אומרים שלום, נמסטה. ביי.